אם תתאמני, יהיה לך גוף כמו של גבר. בום. חבר'ה, אנחנו מתחילים את הסרטון החדש, המיתוסים של הספורט. בזמן הפתיח יש לכם זמן לשים לייק. Let's go. טוב חבר'ה, אז היום אנחנו הולכים לצלם את הדברים הכי מטומטמים שאנשים אומרים על ספורט. פאקינג שיט אחי, כל המיתוסים המטומטמים האלה שאומרים פשוט כל הבאדי בילדרים מפגרים. אז מפה אנחנו הולכים להתחיל. Let's go, מיתוס מספר 1. אז מיתוס מספר 1 הוא אם אתה תרים משקולות, אתה תהיה נמוך. חבר'ה, אני אישית מהניסיון שלי, אני הרמתי משקולות כבדות, הייתי בהרמת משקולות מספורט אולימפי מגיל 14 עד גיל 18. חבר'ה, אני 1.81 מטר, פו טפו טפו, אבא שלי 1.68 מטר, אמא שלי 1.60 מטר ומשהו שמה, ואני 1.80 מטר. חבר'ה, אין לזה שום קשר אם אתם מרימים נכון, ולהפך, להפך, ספורט הוא מגדיל לכם את הורמון הגדילה, זאת אומרת שאתם כן תגדלו, ואפילו יותר אם תעשו כל סוג של ספורט, חוץ מכמובן אירובי שזה לגייז, סתם לא, אני אוהב... טוב חבר'ה, המיתוס הבא, רק בעזרת אימונים מאוד קשים ומפרחים אתה תגיע לקוביות. לא, לא, ממש לא. אתה לא צריך אימונים קשים, אתה לא צריך לעשות מיליון חזרות של בטן כמו משוגע בבית, אתה לא צריך לעשות את זה 80,000 פעם. העניין של לראות קוביות זה נטו תלוי בשכבת השומן שמעל השרירים שלנו ומתחת לאור. חבר'ה, כל מה שצריך לעשות זה דיאטה נכונה ואתם מגיעים לקוביות. זה לא עבודה הכי קשה להגיע לקוביות. בואו נמשיך. טוב חבר'ה, המיתוס הבא זה המיתוס הכי אהוב עליי. חבר'ה, כל האלה שאומרים של בדי בילדרים ואנשים שלוקחים חלבון לא עומד. חבר'ה, אני לא יודע פשוט מה להגיד לכם על השטויות האלה, אבל כל מקרה, למי שבאמת מעוניין בדבר הזה, אם זה באמת קורה, אז אני לוקח המון המון חלבון, אז אתם יכולים לשאול את חברה שלי, כאילו מה היא חושבת בעניין הזה, ואני בטוח שזה לא יאכזב אתכם, ואני גם בטוח שאנחנו נעשה שאלון כזה, ונשאל הרבה בילדרים האם באמת לא עומד להם. יאללה חבר'ה, בואו נמשיך למיתוס הבא. חבר'ה, עם כל המיתוסים האלה, אני ממש רוצה שתרשמו בתגובות את המילה מיתוס. מיתוס למטה בתגובות. אוהב אתכם. Let's go. בלי חומרים לא תוכל להגיע לשום מקום. חבר'ה, זה אחד השטויות הכי גדולים שאתם יכולים לשמוע. אפשר להגיע לכל מטרה, הכל תלוי בזמן וביכולת. אנשים לרוב משתמשים בחומרים מסוימים כמו תוספי תזונה או חומרים אנבוליים או כל דבר אחר נטו מחוסר זמן או מחוסר יכולת. אם יש לכם את הזמן ויש לכם את היכולת הכספית, אני מדבר, כי עוד פעם, כל האוכל, כל ההוצאות ודברים כאלה, אתם פאקינג יכולים לעשות את זה בטבעי, בכיף, בכיף. טוב חבר'ה, בעניין שתיית המים, אסור לשתות באימון. חבר'ה, זה המיתוס הכי דפוק שיש. חבר'ה, אתם חייבים לשתות באימון. העניין הוא שזה פוגע לכם בכל הזרימת הדם. כמו שאתם יודעים, הדם שלנו עשוי מ-98% מים. זאת אומרת שבלי מים, הזרימת דם שלנו בגוף נדפקת. זאת אומרת שהלב שלנו עובד פחות טוב. חבר'ה, אם אתם לא רוצים לפגוע בעצמכם, תשתו מספיק מים. אני כל אימון אישית, מינימום איזה ליטר, ליטר וחצי, מפרק בכיף. חבר'ה, רק אם לא קשה לכם, שימו לייק ותירשמו לעמוד. Let's go. טוב חבר'ה, הגענו למיתוס אחד האהובים עליי, באמת. אני בתור מאמן שמעתי את זה המון פעמים, ואני הכי אוהב את זה. כשבחדר כושר באה אליך מישהי ואומרת לך, תקשיב, אני רוצה שתביא לי כמה תרגילים. אתה מביא לתרגילים לידיים וזה, לכל הגוף, והיא אומרת לך, אני לא רוצה להרים משקולות בגלל שאני אראה כמו גבר. אוי ובוי, אוי ובוי, אוי ובוי. דבר ראשון, נשים שאומרות את זה, הן לא מכבדות את העבודה הקשה שגברים עושים. נשמות, כאלה שרירים, אתן לא תשיגו. זאת עבודה קשה, זה המון אוכל, זה המון השקעה. חבר'ה, די, אל תגידו שטויות כאלה, בבקשה. זה מעליב מאוד גברים. דבר שני, רמת הטסטוסטרון שלכם בגוף, הטסטוסטרון זה ההורמון הגברי, בעצם הורמון שגורם לגדילה, כן? לכן יש אסטרוגן, לנשים יש אסטרוגן, ולגברים יש טסטוסטרון. אז מה שבעצם יקרה, שהחוסר בטסטוסטרון לא ייתן לכן לגדל שרירים כמו שלי, ואתן לא יכולות להגיד שאתן תגדלו שרירים כמו שלי, אז די עם זה. מיתוס הבא. טוב חבר'ה, המיף הבא. מה שאתם שמעתם, שאם פתאום אתה תפסיק לאכול,
תפסיק לגמרי לאכול, לא לגעת בכלל באוכל, אז אתה תרד במשקל. לא, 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 לא. זה לא עובד ככה, חבר'ה. אתם צריכים דיאטה מסודרת ועבודה של ספורט מסודר. אם אתם פשוט תפסיקו לאכול, אתם תפגעו בגוף שלכם. בגוף שלכם יהיה חסר גם ויטמינים, גם חלבונים, הכל, הכל, הכל. הכל יהיה לכם חסר בגוף. ואתם פשוט לא תוכלו לתפקד ואתם נטו תפגעו בעצמכם ולא, לא, אתם לא תגיעו לגוף שאתם רוצים כי אתם תפגעו בגוף שלכם ואז אחרי זה גם תצטרכו להשלים את זה לא כדאי לעשות את זה לא מפסיקים לגמרי לאכול, אוכלים נכון Let's go למיף הבא חבר'ה, המיתוס הבא כשתפסיק להתאמן כל השרירים שלך ילכו לפח טוב חבר'ה, דבר ראשון זה בולשיט, דבר ראשון יש כזה דבר שנקרא זיכרון שריר. אז בכל יום שאתם תפסיקו ואתם תרצו לחזור, יהיה לכם הרבה יותר קל מאשר לבן אדם אחר, וכמובן אתם תהיו ביתרון על בן אדם שלא יתאמן לעולם, תמיד, תמיד. דבר שני, המשפט הזה הוא בדרך כלל מתייחס לבדי בילדרים, בדי בילדרים גדולים, אנשים ענקיים שאומרים שהם משמינים אחרי שהם מפסיקים להתאמן. נכון, הם משמינים, אבל למה? זאת השאלה. הם משמינים נטו מהעניין שהמאזן הקלורי שלהם, הכמות קלוריות שהם אוכלים ביום היא ענקית בזמן שהם מתאמנים, והם לא נותנים את הדיאטה הנכונה בשביל לא להפוך להיות שמנים אחרי שמפסיקים, אלא לרדת בהדרגתיות. הם לא עושים את זה, ובגלל זה הם ישר משמינים מלהיות חזקים וגדולים וענקיים להיות שמנים. בגלל זה. יאללה חבר'ה, המיתוס הבא. טוב חבר'ה, מיתוס הבא. אתם מכירים את עניין הזה ששש חזרות זה בשביל כוח, בין 8-10 חזרות זה בשביל לנפח את השריר, ו-12 ומעלה זה בשביל אירובי. אז חבר'ה, לא, ממש לא. השרירים לא בנויים ככה שלפי השעון, אם אתה עושה 6 חזרות, נדלק לך שם קליק, ופתאום זהו, זהו, זה לכוח, זה לכוח. או אתה עושה 12 חזרות ופתאום הוא אומר, לא, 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 זה אירובי. חבר'ה, הכל מבוסס על זמנים, על זמנים, נטו שעון. אז זאת אומרת שאם אתם עושים 20, בין 20 ל-30 שניות עבודה, זה יעבוד לכם על כוח. אם אתם תעשו עבודה בין 30 שניות ל-40 שניות, זה יעבוד לכם על נפח השריר. אם אתם תעשו 40 שניות ומעלה, זאת אומרת 40 שניות עד דקה, אתם תגיעו לאירובי. לא קשור בכלל למספר החזרות. מה זה אומר? שאם בין 20-30 שניות אתם עושים אפילו שני חזרות, זאת אומרת שאתם עובדים על כוח. אם אתם עושים למשל, לא יודע, 8 חזרות בדקה, זאת אומרת שאתם עובדים על נפח ולא על, על סיבולת. סליחה, אתם עובדים על סיבולת ולא על נפח. יש. חבר'ה, let's go למיף הבא. חבר'ה, אז המיתוס שלנו הוא תאכל הרבה, תגדל הרבה. לא, חבר'ה, לא. אם אתם תאכלו עכשיו איזה 10,000 קלוריות ביום, רוב הסיכויים שאת כל הכמות הגדולה של זה אתם תורידו את זה בשירותים, ולא, זה לא ילך לטוב. אתם צריכים לאכול נכון, שוב פעם, דיאטה נכונה. חבר'ה, זה, העברנו את המיף הזה, בכלל אני לא רוצה להיכנס לזה, כי לאכול תמיד צריך נכון. יאללה, let's go. טוב חבר'ה, המיתוס הבא הוא כל הבילדרים מפגרים. די, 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 די. בואו אני אסביר לכם דבר כזה. כמו שיש בעולם הרגיל, אנשים שפשוט יושבים על התחת ולא עושים כלום, ולא לומדים, לא משכילים, לא עושים שום דבר עם עצמם, אז גם בעולם הבילדינג יש כאלה מטומטמים. העניין הוא שבבילדינג הם פשוט נראים יותר טוב. אתם ופשוט נתפלים אליהם שהם מטומטמים. אז לאנשים הרגילים שהם מטומטמים, הם פשוט מטומטמים. אז אף אחד לא שם עליהם. פשוט הבילדרים, הם מקבלים קצת כיפוח. חבר'ה, זה מיתוס. בן אדם שלומד הוא משכיל. בן אדם שלא לומד הוא דביל. בואו נמשיך הלאה. חבר'ה, המיתוס הבא הוא שאתה חייב להשתמש בתוספי תזונה ובחומרים בשביל להגיע לממדים אדירים. לא, זה פחות נכון. זה פחות נכון, זה לא התוספי תזונה, זה חומרים אחרים לגמרי, אבל בשביל לבנות גוף יפה, שבנות אוהבות, אתם ממש לא צריכים שום חומרים. אפשר להגיע לזה טבעי, ואני מה זה ערב לזה. ויש המון אנשים שיכולים להוכיח את זה, כמו למשל אנשים שמתעסקים בבודי בילדינג, אבל נקי. וקיצר חבר'ה, אל תאמינו לכל השטויות האלה. יש אפשרות להגיע לגוף מעולה בלי שום תוספי תזונה. Let's go.
לא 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 הגעתם לסוף הסרטון, עכשיו תודה רבה, שימו לייק וסיינו מהערוץ, ביי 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 ביי.